עדנו. שבוע הזה פרשת שלח לך, וידבר אדוני אל משה לאמור שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. אשר אני נותן לבני ישראל יש אחד יש אחד למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם. וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי אדוני כולם אנשים ראשי בני ישראל אמה. ואלה שמותם למטה ראובן שמוע בן זקור, למטה שמעון שבט בן חורי, למטה יהודה כלב בן יפונה, למטה יששכר וכולי. פרשה הזאת, פרשה מעניינת מאוד, מרתקת, מתחיל הבעיות העיקריות של עם ישראל. לפני זה גם היה בעיות, אבל עדיין היה עודה ואמינה להיכנס לארץ ישראל צ'יק צ'ק. כמו שאומרים בדיינו, אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל, אז ארץ ישראל יש במעלה שרוצים להיכנס. כמה היה כבר מאיפה שהם עמדו? טיק טק. מה עמדו? במדבר סיני. כמה זמן זה מסיני לארץ ישראל? איך אומר? 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. מה זה? ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרובו. פלישתים זה עזה. שמה טיק טק היה מכניס אותם ממצרים, אלכסנדריה של מצרים, הנילוס, זה קרוב. זה לא סוף המדבר. טיק טק היו נכנסים לארץ ישראל, משה בונה להם בית הבחירה, משה הופך להיות בעצמו משיח צדקנו, ונגמר הסיפור. אין גאולה ואין יצר הרע ולא פוליטיקה ולא שום דבר. רק מה לעשות שהם חטאו בפרשה הזאת. הפרשה הזאת זה הבעיה העיקרית של כל מה שנמשך אחריה אחר כך. כל מה שנחרב בית המקדש זה מהפרשה הזאת. כמו שאומרת הגמרא חפתת מסכת תענית, אתם בכיתם באוזניי בכייה של חינם, אני קובע אותה לכם בכייה של דורות. ולכן בית ראשון ושני שיקלנו גם בכינו בזוכרנו את ציון, שתיהם נחרבו באותו היום. סטטיסטית לא הגיוני. איך יכול להיות דבר כזה? מה אתם חושבים? כשטיטוס בא להחריב בית שני, אמר חכו רגע, מסכנים היהודים יצטרכו לעשות פעמיים תשעה באב, אז חכה נעשה להם את זה את החורבן, נעשה את החורבן, מה שעשה נבוכדנצר בתשעה באב? מה הוא היה כזה רחמן על ישראל, טיטוס? אלא אומרת הגמרא בחפתת במסכת תענית, מגלגלים זכות ליום זכאי, חובה ליום חייב. איך אפשר ששתי המקדשים באותו יום נחרבו? אני זוכר כשחזרתי בתשובה, אז אמרו לי את זה, לא נתפס לי הרבה זמן, לא התיישב לי בראש. אלה שכבר גדלו ככה, ששתי המקדשים נחרבו באותו יום, אז הם כבר גדלו ככה, הם צמח בעיניהם, זה הגיוני. אבל אם אתה תסתכל על זה חצי דקה תקדיש מחשבה, איך ייתכן ששתי המקדשים באותו יום נחרבו? אלא אתה רואה שיש כאן השגחה אלקית. וכמו שאומר הזוהר, זוהר וישלח קוף עין ה', והזוהר קוף עין א', והזוהר כותב שמה שכל השסה גידים כנגד שסה ימות השנה, והיום הזה תשעה באב כנגד גיד הנשה, שזה היום שהסמחמם נמצא בו. ומי שאוכל בתשעה באב, אומר את הגמרא בדף למד עמוד ב' מסכת תענית, כאילו אוכל ביום הכיפורים. והטעם שמי שאוכל ביום הכיפורים נותן כוח לסמחמם, מי שאוכל בתשעה באב נותן כוח לסמחמם, שזה היום שלו, של הסמחמם. בר מינן, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יהפוך אותו למלאך קדוש. תימה עצומה מה שראיתי לרבי יהודה פתיה. עצומה, לא האמנתי למה שראיתי שהוא כתב במנחת יהודה, שלעתיד לבוא אנשים יקראו לילדים שלהם סמך מם. לא עליי תלונתכם, כי אם על הרב יהודה פתיה ברוחות מספרות הוא כותב שלעתיד לבוא הוא יהפוך למלאך קדוש ותאור, שכמו שהיום אנחנו מוצאים ילדים שקוראים להם גבריאל, מיכאל, אז יהיה סמי קל. או, אתם יודעים מי. פלא עצום, פלא עצום. אז הוא אומר שזאתי, קליפה הנקבה, אין לה אל בשם שלה. למד יוד, למד יוד תף. אז היא כולה חשוכה. עליה נאמר ורוח חתומה אוויר מהארץ, כמו שרמזה הגמרא נון בית עמודה לפסוקה. אבל הוא היה מלאך קדוש אלא שמרד בקונו, והפך אותו הקדוש ברוך הוא להיות קליפה. ולכן סמך מם א' למד שלו ממתק אותו. היא אין לה א' למד בשם, ולכן כמו שקוראים לילדים גבריאל, מיכאל ואוריאל, נוריאל, כל השמות האלה, גם יהיה לעתיד לבוא סמי וקל. זה יהיה השם שלו, יקראו לילדים ככה. אז אני רחוק בעיניי מאוד החידוש של רבי יהודה פתיה, אבל הוא גדול עולם, מה אנחנו, איך אנחנו מדברים? אז זה מה שהוא כותב, מביא לכם דברים כהווייתם, ככה הוא כותב, לעתיד לבוא. אז יהיה איך שיהיה, אתה רואה שמי שאוכל בתשעה באב, כאילו אוכל ביום הכיפורים, והוא מביא כוח לסמך מם. אז זה, כל הצרות שלנו התחילו מהפרשה הזאת, והרבה בעיות שהשתלשלו לאורך כל הדורות, לא רק
40 שנה במדבר במקום שיכנסו טיק-טק לארץ ישראל 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. לא 11 ימים, אלא כל מה שהם עברו במדבר. ואחר כך קורח שקיבל את העצבים שלו על משה רבנו, ממה הכל? הכל התחיל מכאן, מהפרשת שלח לך. ולכן הפרשה הזאת היא מאוד מהותית, היא אבן יסוד לכל מה שיקרה אחר כך לעם ישראל. בכל הגלויות, לא רק במה שקרה באותו הדור ש-40 שנה סובב אותם במדבר במקום שיכנסו לארץ ישראל. בכלל לפי הקבלה, הנשמות שלהם נמשכו לדור המדבר ולא יכלו גם להיכנס לארץ ישראל. חוץ מכלב ויהושע שקיבלו הערות אחרות מאבא, לא ייכנס איתכם לזה. איך שיהיה, יש כאן באמת בעיה שהפרשה הזאת היא באמת יסוד גדול. לא רק הפרשה הזו, רש"י כותב, שלח לך אנשים, ולמה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? לפי שלקת על העסקי דיבה שדיברה באחיה, הורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. מונה, שבוע שעבר לא ראיתם מה קרה למרים שפתחה את הפה, מסכנה? מה? ותדבר מרים במשה על הודות האישה שהוא קישית אשר לקח כאישה קושית לקח. אומרת הגמרא בדף תדבב, במסכת מועד קטן, וכי קושית שמה ולא ציפורה שמה. אז מה דו הקרה את שמה קושית? לומר לך מה קושית זאת שונה אורה מכל נשים שבעולם, אף ציפורה הייתה צדקת מכל נשים שבעולם. מה הוא הסתכל עם קושית או בלונדינית? משה רבנו הסתכל על הנשמה. אברהם אבינו כשהוא השתדך עם שרה, אתה חושב שהסתכל עליה? לא, זאת תהיה האף שלה קצת עקום. לא, זאת תהיה העיניים שלה קצת פוזלת. לא, הוא לא הסתכל עליה. אתה ידעתי כי אשת יפת מראה את. וואי, תנסו לי את כבר כמה שנים. מה זה אתה ידעתי? אתה ידעתי, לפני זה לא ידעתי. אבל גמרא קידושין ממה א' עמוד א' אומרת, אסור לאדם לישא אישה עד שיראינה. שלא תתגננה בעינה ויעבור, לא תשנא את אחיך בלבבך. אז מה אברהם לא ראה? ראה. אבל בכלל חטף, רע, בסדר, הכל בסדר, אין בעיה, אני מוכן להתחתן איתה, הכל טוב. לא התביית, ככה, גם ככה הם משתנות כולם אחרי החתונה. אז מה, הכל משתנה, כלום לא, הכל דינמי. לידה אחת, שתי לידות, זה, הרגל, חיים, הכל דינמי. צריך לעיקר כמובן שיהיה מראית עין, קצת שקר אכן, צריך קצת שקר אכן, וגם שיהיה מידות טובות, למה אם זה אתה נשאר, יופי אתה מתרגל ליופי מהר, אבל שיהיה קצת שקר אכן, שלא יעבור, לא תשנא את אחיך בלבבך. אברהם אבינו כשהשתדך עם שרה, הוא הסתכל על הנשמה שלה, ראה מלאך הולך איתה, ראה אילה מעל הראש שלה, אמר זאת היא קדושה, תביא איתי ילדים קדושים, למה הוא הלך להשתית את הכרם של עם ישראל? וכיוון שהוא הולך להשתית עכשיו את הכרם של ישראל, היה חייב אישה, צדיקה, קדושה, יראת שמיים, הנה היה שרה אשתך, הנה באוהל, צנועה. לא שאלו אותו היה שרה אשתך, בגאולה. עם הפאה המסולסלת, מתבדרת ברוח. השם ישמור. אז איך אתם רוצים שיצאו ילדים צדיקים? איך? עוד הפעם, משה, אתה מושך אותי בלשון אסור פאות, שעוד פעם ניכנס ללינק הזה, כבר 1,000 פעם נכנסנו. אחת פעם, עוד נעשה שיעור על זה, אל תדאג, אתה תהיה מבסוט. כן, עוד נעשה שיעור. איך אמר? אלה דברים שאין להם שיעור. אין שיעור לעונש שלהם, הפאה. אז זה, קודם כל, זה דבר חמור. זה דבר חמור. וכמה פעמים אני מזכיר את היביע עומר חלק קייס סימן אי באבן העזר, שדיבר על זה וצעק על זה מרה, והביא את רבי פנחס הלוי אורוויץ, שכתב שאם אישה הולכת עם פאה, אם אישה הולכת ככה, תצא בלי כתובה. וחכמים כולם צעקו על זה מרה, וגם אשכנזים צעקו על זה מרה. והיא לא יכול להיות, הרי כל קמחה קמחה אלא קמחה קמחית, שהייתה צדיקה וצנועה בבית שלה, ממזיין, מסכת יומא דף ממזיין. שאפילו כשהייתה רוצה להחליף את הכיסוי ראש שלה, הייתה שמה את הסמיכה עליה והייתה מסתרקת. בשביל שלא יראו הקירות שערות ביתה. ומזה זכתה 7 בנים כהנים גדולים. עכשיו, אתה יודע מה זה סטטיסטית לא הגיוני? זה כמו תגיד 7 אחים נשיאי ארצות הברית. להבדיל. מה יכול להיות 7 אחים נשיאי ארצות הברית? 7 אחים, כולם ראשון לציון. אחד אחר, היום בדור זה אפשר, היום הכל גם ככה זה... אבל אז, שהיו בוחרים לפי החוכמה, לא לפי הבן של, אח של, דוד של, אבל גם לא חס ושלום, גם אלה שבוחרים אותם היום, צדיקים וקדושים וטהורים, זה רק בשביל העניין. שמה היו בוחרים אותם אחד אחד, וכשבחרו 7 בנים כהנים גדולים, שיהיו צדיקים, יהיו, איך זכתה? אומרת הגמרא, נכנסו אצלה, שאלו אותה, מה זכית? למה לא שאלו את בעלה? לכו תשאלו את בעלה.
אז אולי בעלה נפטר. מה? אולי לאבא היה זכות. אתה רואה, אומרים רבי שמעון בר יוחאי, לא מזכירים את השם של אמא שלו, מזכירים את השם של אבא שלו. אז האבא יש לו זכות, למה שאלו את האמא? אז או שאבא נפטר ואז שאלו את האמא, או שאמרו לא יכול להיות, פה זה משהו מיוחד. פה הם ינקו קדושה וטהרה משדי אמותיהם. אז זה ודאי צדיקים, הלך שאלו אותם, אמרה להם בזכות הצניעות, יש שרה אשתך, הנה באוהל. אברהם כשהוא רוצה להקים כרם של עם ישראל, הוא בוחר אישה צדיקה. משה רבנו, מה, הסתכל עליה אם היא כושית או בלונדינית? מה זה האישה הכושית אשר לקח? אז דרשה הגמרא כושית, לומר לך מה כושית, אורה שונה מכל אור שבעולם, אף ציפורה האור שלה היה שונה, המעשים שלה היו שונים מכל נשים שבעולם. צדקת גמורה הייתה. עושה חוג תהילים, עושה להם הפרשת חלה, חלה בצורת מפתח, כל הקשקושים שיש בדור, אלה אוהבות, זה בסדר, נו, שיעשו את זה. אבל איך ריבון העולמים, את לוקחת 3,000 שקל על הפרשת חלה, איך? איך? לאן זה הולך? רב לא לוקח ככה. היא באה, מספרת להם סיפור, צדיקות שלי, חברות שלי, ובא לוקחת 3,000 שקל הפרשת חלה, דבר רחוק, רחוק מהמציאות. בשביל מה זה? עשו מזה גם הסחרה, כמו מאמא רחל? אתה מרים את הטלפון ומאמא רחל מדברת? למה ככה? איפה עירת שמיים של אנשים? איפה פחד ממראה העלמה? 3,000. טוב, נו, מה נעשה? לכן, כשבן אדם ככה רואה, צדקת הייתה שרה. אז צדקת הייתה ציפורה. גמרא אומרת שבת אף חפה, אמר רבי עקיבא, איזה הוא עשיר! גמרא, משנה אומרת שמח בחלקו, למה העשיר אמרו ראשי תיבות עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, אז זה העשיר. אבל גמרא לא אומרת ככה, אמר רבי עקיבא חפי שבת, זה הוא עשיר, זה שיש לו אישה נאה במעשים. אז אשתו נאה, שרה היה ברכה בעל אישה שלה, בעיסה, הייתה עושה קצת בצק כוסמין, לא הייתה עושה כמחלבן, הייתה עושה כוסמין כמו שצריך. אתה יושבת, נותנת את זה לתפוח עם סארודו, שעורים, לחם שעורים, אתה עושה לחם לחם, אתה עושה קצת, מספיק לה לכל האנשים שבאו אצלה. היום מגיעים אצלה ארוחת הערב 80-90 איש, ופתאום הגיעו אצלה עוד 100 איש. אומר לאברהם, שרה, תראים, באו עכשיו עוד 100 איש, ברוך השם שבאו, אבל אין לנו מספיק לחם. אומרת, אל תדאג. ממשיכה, יש לה שם קערה עם לחמניות שהייתה עושה, שמה על זה את המגבת, למה אין הברכה שרויה אלא בסמוי מן העין, שלח השם לך את הברכה באסמך. דרשה הגמרא, דף מבית בבא מציאה, בדף יוד מסכת, חת ממסכת הענית, באסמך, באסמוי מן העין. לקחה, הייתה מוציאה חלות לעוד 100 איש, לעוד 1,000 איש, ולא נגמר. כמו בבא סאלי עם הערק שלו. זה יצא מסוים, משקה לכולם. איך? ברכה. היה לה ברכה, הייתה צדקת. ענן קשור מעל האוהל, אומר ששכינה תמיד נמצאת איתה, חופפת עליו כל היום, שומרת עליה, מהמזיקים, מהעין הרע. אתה חושב שאין לא היה עין הרע? לא באו נשים לדבר על שרה? תראה איזה אותי, מה זה, איך היא עושה ככה? תראה, יש אנשים עיניים שלהם צרות. ושמר עליה מהעין הרע ממקטרגים, לא היה צריך את העופרת, יש את האלה עם העופרת. ראיתי אותו פה עוד מרתיח את העופרת, לא, מה אתה עושה, חנוכיות? אומר לי, לא, זה בשביל העין הרע, בוא הרב, אני אוציא לך. לפעמים אתה לא יודע אם הוא מכניס. אתה רואה, אתה עופרת, בוא, אתה שם עליך, וזה, ופתאום יוצא לך 200 עיניים כאלה, בר בינן. מה? שאומרים זה עובד, לא יודע. אתה עושה את זה? משה, אתה עושה את העופרת? כן, אתה עושה? מה זה עופרת? כן. נכון, אתה לא יודע מה זה עופרת. זהו, תגיד לנו, נפרסם אותך, יש כרטיס? העופרת עם הזה, עם העיניים שעושים. כן. אז זה, רבותיי, שרה לא הייתה צריכה את כל הדברים האלה. הייתה צדקת, שמר עליה הקדוש ברוך הוא. והיה ענן קשור מעל האוהל, אומר שכינה הייתה הולכת איתה. וענן, הגמרא אומרת, וענן הולך לפניהם ביציאת מצרים. ענן תמיד רומז לשכינה הקדושה. וגם כתוב שם בסוף הפרשה של שבוע שעבר, וענן שר מעל האוהל והנה מרים מצורעת כשלג. ענן שר מעל האוהל, שר ממנה השגחת השכינה, מצורעת כשלג. בגלל ששרה, ענן תמיד רומז לשכינה הקדושה. מקום שיש עננים, שם השכינה נמצאת. למה מתקשרים עננים, איך אומרת הגמרא?
מסכת חגיגה, י"ג עמוד ב', ואותו היום תקופת תמוז הייתה, ונתקשרו השמיים עננים ובאו מלאכי השרת לשמוע את הדרשה של רבן יוחנן בן זכאי, ומתקשרו השמיים עננים ובאו מלאכי השרת לשמוע את הדרשה שלו כמזמותי חתן וקלה. אז למה אמר לי תקופת תמוז ואמר עננים? ממתי בתמוז יש עננים? אלא לומר לך, זה לא עננים סתם מה שאתה רואה. זה שכינה ירדה, כל מלאך יש לו ענן מרכבה ויורד למטה. הלו רבנו ארי כותב בשער רוח הקודש, איך אתה זוכה למלאך שילמד איתך? כשמלאך לומד איתך זה משהו אחר, זה לימוד אחר. אין לך בריחה של דעת, אין לך כלום. המלאך אומר, אתה מקבל, טק, נכנס לך הכל הראש. ככה הכי טוב. רבנו ארי היה לו מגידים, היו מלמדים אותו. הגאון מווילה, כשהיו מלאכים באים ללמד אותו, היה מסלק אותם, אמר אני רוצה ללמוד לבד, לכו החוצה. הרמח"ל מלא בספרים שלו, שיש לו מגידים שהיו מלמדים אותו. רבי שמשון מאוסטרופולי, היו לו מלאכים מלמדים אותו. רבי אהרון בריחיה ממודנה, הרב מעבר יבוק, כותר הרב חידה, היו לו מגידים. והכי מפורסם מכולם, מרן רבי יוסף קארו, יש לו ספר שלם מגיד מישרים, היה לו מלאך אחד לימד אותו. היו כאלה רבנים, מגידים שלמים, צבאות צבאות, מחכים לו בתור הגאון מווילנה והיה מסלק אותם. כותב רבנו ארי, איך זה נעשה, איך עושים את זה? על ידי שאתה לומד בקדוש וטהרה ופרישות, ההבל שאתה מוציא מהפה שלך עולה עד למעלה לעליונים ויוצר מרכבה לאותו מלאך שישב על המרכבה וירד למטה וילמד אותך תורה. אז זה צריך ללמוד בקדושה, בטהרה ומסירות נפש. לא ללמוד תורה שבא לי או שמתחשק לי או שאני במוכין תקטנות או גדלות או זה. תמיד לומד תורה, כמו שכותב הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה, בן זקן, בן חלש, בן עייף, בן חולה, בן גוסס. לעולם לא יסור האדם דעתו מדברי תורה. אומרת הגמרא ברכות עמוד א', תעיף עיניך בו ואיננו. כמו שפוסק מרן יורד הארש ממוו, אם לא חוזר על תלמודו משכח. אז איזה מעלה גדולה שבן אדם לומד תורה בקדושה, במסירות נפש, יורדים מלאכים, וזה סוד העננים. ענן היה קשור מעל האוהל של רבקה, של שרה. אותו דבר גם רבקה, אחרי זה רבקה באה, ויתנחם, כתוב שמה וינחם אחר מות אמו, יצחק אחר מות אמו, למה? ראה שלושת הדברים הגיעו אצלו, תפתח זוהר, זוהר חיי שרה ריש למד ג' וככה הזוהר כתב. אז זה תראה איזה מעלה גדולה יש בזה. הרב שמעון, אתה יכול לסגור רק את החלון? לא שומע, זה סגור? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז יצא מכאן שמרים התחילה לדבר על משה. ותדבר מרים במשה על אודות האישה השכושית אשר לקח. היום הייתי על המטוס, חזרתי מארצות הברית במטוס, והתחלתי להכין לכם את השיעור. אז ראיתי ברבנו הארי בשער המצוות, רציתי להביא איזה חידושים חדשים שלא הבאתי אותם בשנים הקודמות, אז פתחתי שער המצוות וראיתי פלא מה שכתב רבנו הארי. והוא כותב שהאישה הכושית הזאת בכלל לא ציפורה. היא לא דיברה על ציפורה בכלל. אז איזה אישה כושית הוא לקח? אומר משה רבנו לפני אחרי שברח ממצרים הלך לקוש. והיה בקוש 40 שנה והתיידד עם מלך קוש ומת מלך קוש ועמד משה והתחתן עם אשתו. והאשתו היא האישה הכושית שמרים מדברת עליה. ומשה לא נגע בה, ולמה לקח אותה משה? כי צפה ברוח הקודש שהוא היה אבל. וגלגול קודם שהוא היה אבל, אבל נולד עם שתי תאומות. תאומה אחת זאת ציפורה, תאומה שנייה זאת היא האישה הכושית הזאת. ולכן היה צריך לקחת את האישה הכושית כדי לתקן את מה שהוא לא לקח גלגול קודם, כי האח שלו רצח אותו, ארגו נפש, סנדרין למד זין, 30 נשיכות נשך אותו. עד שקרא לו את הצוואר. אז כיוון שהוא לא התייחד עם הנשים שלו לפני זה, בגלגול קודם עם שתיהם, הוא היה צריך שתי נשים. אז לא מצאנו שיש לו שתי נשים, אומר רבנו הארי, היו לו שתי נשים. הראשונה הזאת היא האישה הכושית שהוא לקח אותה, ועליה מרים דיברה, ותדבר מרים במשה על אודות האישה הכושית. חזל, באו סידרו, לא, היא לא כושית זאת, היא ציפורה, אז ציפורה הייתה מעשה הנעימים כמו הכושית הזאת, שהאור שלה שונה. זה חזל. בא רבנו ארי אומר לא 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 לא, יש ציפורה, ואם היא הייתה מדברת על ציפורה הייתה אומרת ותדבר מרים בציפורה,
מה הקושית? איזה קושית? אלא ודאי דיבר על התאומה השנייה הזאת שהוא לקח, האישה השנייה, שהוא לקח אותה, שלמה לקח אותה? זה מה שהיא שאלה ציפורה. ותדבר מרים במשה, למה לקחת אותה? יש לך אישה כזאת צדקת, מה אתה צריך עוד אישה? אבל הוא עשה הכל ברוח הקודש. כמו ראובן, עליו השלום, פחז כמיים על תותר, היה צריך להיות לו ג' יתרונות, היה צריך להיות בכור, היה צריך להיות כהן, והיה צריך להיות מלך. ועל זה שהוא העביר את המיטה של אבא שלו, כי חיללת יצועי אביך, מה אתה? חושב שיעקב אבינו היו ארבע אוהלים. שרה רבקה לאה, שרה רחל לאה בלעה זלפה, היה ארבע אוהלים. קנה להם מיטות מיטות, מים, מתנפחות, משהו מיטות טובות, שלא יהיה כאב וגב. עכשיו, קנה להם מיטות טובות, וקנה גם לעצמו מיטה אחת ככה, דרגש, שהיה ירשן עליה, על הארץ תשן חייצר, תחיה. את המיטה שלו יעקב אבינו שם באוהל של רחל, למה היא הייתה עקרת הבית, שהיא הייתה הזיווג האמיתי שלו. לאה, לפי הקבלה, לאה היא רק מהאחוריים של אמא, היא לא פרצוף שלם. רחל היא כולה פרצוף שלם, ולכן רחל היא העיקר של, זה. זה זה יעקב אבינו, זה, האמת זה לא יעקב, טוב, לא משנה, לא ייכנס איתכם. אז עכשיו, מה שיצא מכאן, שכשמתה רחל, צפה יעקב ברוח הקודש איפה הוא צריך להחסים את המיטה שלו, ושם את המיטה שלו באוהל של שפחת רחל. מי זו הייתה? בלעה. ראו ונכנס, בא הביתה, אומר אמא שלי, מסכנה רחל, דודה, מתה, נפטרה, עליה השלום, הייתה צדקת, באו מלאכי השרת, ראינו את המלאכים בלוויה, הם היה להם עיניים, ראינו את כולם, טוב לפחות את לא תהיה לבד, עכשיו אבא יהיה איתך. אמרה לו, אבא לא יהיה איתי. אמר לה, למה אבא לא יהיה איתך? יהיה איתך, אמא. עכשיו מתה זה, מה, ילך לשפחות? ילך, את הבת של הגבירה, את צדיקה, אמא שלי לאמא, למה שלא ילך איתך? אמרה לו, אני הסתכלתי איפה הוא העביר את המיטה שלו, העביר את המיטה שלו לשפחת רחל, לבלעה. תעצבן על זה ראובן, הלך ראובן, אמר לו, תהיה שפחת אמי יותר מאמי. לקח והעביר את המיטה, אמר לו, גד, אשר, בואו תעזרו לי, זה מיטה כבדה, בואו נערים את המיטה הזאת עכשיו לצד השני. הרים את המיטה, לקח את המיטה, שם אותה באוהל של לאה. בא יעקב אבינו ורואה את המיטה שלו, אין מיטה שלו, היא לא באוהל שהוא שם אותה. על זה נענש. עכשיו הוא התכוון לטובה. התכוונת לטובה? מה אתה חושב שהקדוש ברוך, שיעקב אבינו עושה דברים ככה? מה זה אנחנו? אנחנו יש לנו אמוציות, יש לנו גאווה, יש לנו מידות רעות, זה ככה אנחנו, מדבר על עצמי. זה אני, כן, זאת היא אמרה לי ככה, אז אני אעניש אותה ככה, זה אמר לי ככה, אני לא אעשה לו. יעקב אבינו כל מעשיו ברוח הקודש. יעקב אבינו אמר לראובן, פחז כמיים, היית פוחז כמו המים האלה שממהרים במרוצתן? לא בדקת, לא שאלת, לא התעניינת, לא ליבנת את זה איתי, לא שאלת אותי אבא, למה אתה עושה את זה? מה, למה אתה לא שמת המיטה שלך אצל אמא? למה אתה לוקח את זה לבלעה? לא שאלת, אל תותר, לא יהיה לך יתרון. איזה יתרון? לא של כהונה, כהונה לקח אותו לוי, לא של מלוכה, לקח אותו יהודה, לא של בכורה, לקח אותו יוסף, בכור שורה אדר לו. שלושת הדברים האלה הוא הפסיד אותם. למה? חשב שיעקב אבינו, המעשים שלו ככה, מהשרוול. משה רבנו אותו דבר, מרים, את מדברת במשה? מה הוא לוקח אישה? יש לו אישה צדקת. מה את חושבת, שהוא לא מבין קבלה? משה רבנו גדול המקובלים היה, הוא לא יודע גלגולים, הוא לא יודע חשבונות, אם הוא עושה משהו, הוא יודע מה הוא עושה. וזה הבעיה, למה מדברים על רבנים? כי נראה לך שאתה שווה לו, אז אם אני שווה לו, אז אני אדבר עליו. מה, אם יהיה נביאכם, בכלל לא מדבר בו. את אומרת, רק במשה דיבר? בוא נמירי המכילה, איפה את ואיפה הוא? את חושבת את שווה לו? רק במשה דיבר? הלו גם בנו דיבר. אם יהיה נביאכם בדברים בחלום אדבר בו, לא כן משה עבדי בכל ביתי נאמן הוא פעל פעד אדבר בו במראה ולא בחידות, הוא דמונת אדוני הביט. ומדוע לא יריתם לדבר בעבדי במשה? ואי חרף השם בם. אומרת הגמרא, יוטט צדיק זין יומה, היה צריך להגיד בה, היא פתחה את הפה. אלא בם אהרון איתה את האוזן, גם הוא היה מצורע שעה אחת. שהרי הגמרא אומרת שמה בדף יוטט מסכת יומה, כל החושד בקשרים לוקה בגופו, והיא חשדה במשה רבנו, לקטה בגופה, הפסידה את המעלה שלה, שהייתה צדקת גדולה. בסוף למה דיברה בו?
למה אתה מדבר במישהו אחר? אתה נראה לך ערב כמוך, אז אתה יכול לדבר עליו. אני, אתה מהתפיסת העולם שלך, מההבנה שלך, מהחוכמה שלך, אתה פה. אז אתה משווה את הרב אליך, אז אתה דן אותו לפי החוכמת חיים שלך. אבל הוא בכלל משהו אחר. מה אתה מדבר עליו? איפה הוא? איפה אתה? ראובן, מה אתה בכלל קריטיסייז, מבקר את המעשים של אבא שלך יעקב, הוא לאין ארוך יותר ממך. מיריה, מה את פותחת את הפה על משה? איפה את? איפה הוא? וככה זה תמיד. מתי שבן אדם מדבר על רב, סימן שהוא חושב שהרב הוא כמוהו. אתה לא רואה את הרב, איך אמרתי תמיד, זה כמו שתי כוסות. אם אתה רואה את הרב משהו, מלא בתורה, הוא גדוש במידות, בידע, דפים ועמודים, במאות ראשונים, אחרונים, בעיון, בבקיאות, הלכה, אגדה, סיני ועוקר הרים, יודע את כל הפרדס. אתה רואה אותו למעלה, ואת עצמך למטה, הוא יוכל למלא אותך בחוכמה. אבל אם אתה רואה אותך כמו הרב, בחיים הוא לא יוכל למלא אותך. הוא חייב להיות למעלה, אתה חייב למצוא דמות להערצה, מושא להערצה, כדי לראות אותו למעלה מעליך והוא ימלא אותך. אבל אם אתה רואה אותו, כל שכן אם אתה רואה את עצמך למעלה, זה מה שהיה עם קורח, שבוע הבא. מה? עיני האנשים האלה תנקר? לא נעלה. קורח חשב שהוא ומשה רבנו אותו הדבר. איפה אתה ואיפה הוא? וזה הבעיה. תראה, פתחה את הפה שלה, דיברה עליו. והוא היה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. לא הקפיד עליה. ובא אהרון, אל נא תהיה כמת אשר יאכל בחצי בשרו, ואל נא אשר נועלנו אשר חטאנו. ובא משה רבנו, מה אמר? וואי, מרים, דיברת עליי? למה אחרי מה שעשיתי לך? אחרי מה שנתתי לך להיות הרבנית הראשית? אחרי כל מה שנתתי לנכד שלך להיות הנין שלך בצלאל בן אורי למטה יהודה, בן חור? מי זה זה? זה הבן של מרים בן חור. נתתי לו להיות תפקיד המקים הראשי? זה מה שאת מדברת עליי? את לא מתביישת? לא רוצה לראות את הפנים שלך. לא, איזה... אתם חושבים שאתה החשבון האלה יש למשה? משה מרומם מזה. כל מישהו כזה קפדן אומר את הגמרא שהוא הוא אדם קטן. מישהו, עשית לי? אני לא אעשה לך. גם אמרת לי, אבל אני לא ככה. זה אין אנשים קטנים. למה? כל המעביר על מידותיו, אומרת הגמרא ראש השנה י' זין, יומה פי זין. מעבירים לו על כל פשעיו. מספיק להתעסק עם ברגים, עם שטויות, עם פלאפל, אנשים מתעסקים. אמרת לי, אבל לא אמרת לי, אבל עשתה לי, אבל אני... מה זה? אתה לא תגדל בחיים, לא בתורה, לא בכסף, לא בממון, לא יסתכלו עליך בתור אישיות, אתה תהיה אפס בבית, אשתך תבזה אותך, אם כל הזמן אתה תהיה מוכין דקטנות. אתה אוויר! אומרים באנגלית, flash the toilet, תוריד את המים בבית הכיסא. יש זוהמה, תוריד את המים ותעביר. למה כל דבר אתה מדקדק? אתה מדקדק? אומרת הגמרא, ידקדקו איתך בשמיים. מהעולם הזה ובעולם הבא. מי צריך את זה? מספיק לנו כמה אבונות עוד יש לנו, לא תרפני עד בו לירוקי. אז מה, אדם יתחיל לדקדק? הגמרא אומרת, י' ח' עמוד א' מסכת עבודה זרה, אבון עקבה יסובני, אלו אבונות שאדם דש בעקביו. רק אלה הקטנים שהוא אוסף פה עבירה, פה דיבר בקדיש, פה לא כיוון בברכה, פה ברכה לבטלה. אלה לבד ובגינם. לא מדבר על מה שהוא עשה דברים גדולים. הקטנים שהוא אוסף כל יום, אלה לבד גומרים אותו. כן, מישהו חכם, יש לו ראש על הכתפיים, מעביר, מעביר. משה רבנו מה עשה? שמע את מיריה מדברת עליו, העביר. מה אומר לה הקדוש ברוך הוא? אם אבי הירוק ירק בפניה לא תיחלם שבעת ימים, תסגר בשבעת ימים חוץ למחנה ואחר תאסף. אבא של האמרם היה מתבייש בה, היה מתעצמן לה, צור עלייך מיריאם. וואי. איך אבא שלי עושה לי את זה? ירוק ירק בפניה! טו, היה יורק עליה. אפילו לא בפנים שלה. אז, בימי קדם, שמישהו היה מתעצבן על מישהו, היה טו, יורק, והיה אומר לו את מה שהוא רוצה להגיד לו. לא יודע מה יש ביריקה הזאת, אבל ככה היה. זה אמר, אם אבי הירוק ירק בפניה, זה קל וחומר. אם אבא של האמרם היה יורק בפניה, והיה מתעצבן עליה, וכועס ומתרעם ומתקומם עליה, והיה אומר לה, מיריה, מה עשית כך וכך? מהבושה היא לא הייתה יוצאת מהחדר שבעה ימים. מהבושה. אם אבי הירוק ירק בפניה לא תיחלם שבעת ימים, תסתגר שבעת ימים. קל וחומר לשכינה ל-14 יום. אם אני אבא שלה שבשמיים לא צריך כל שכן להיות דאבל, לפחות 14 יום. אם אבא שלה הגשמי היה כועס עליה, שבעה ימים מהבושה לא הייתה יוצאת מהחדר. אם אני האלוקים, אבא שלה הרוחני כועס עליה, לא כל שכן שיהיה לפחות דאבל, לפחות מינימום, רק מה? דיו של הבא מן הדין להיות כנידון, עזבו שבועיים, בוא ניתן לה שבוע עונש. ותסגר מרים שבעת ימים מחוץ למחנה. שמי שמדבר לשון הרע, מפרידים אותו מהמחנה.
מסכנה, שבעת ימים. היא חיכתה לך שאלה שעה אחת ותצצב אחותו לרחוק, נדע מה יעשה לו. רצתה לראות מה קורה איתו. וכל העם חיכה לשבעה ימים. דרשה הגמרא במסכת סוטה, מכאן למידה טובה, מגדולה מידה טובה ממידת פורענות, פי 500. עשית קילו רע, תקבל קילו יסורים. או בעולם הזה, או גיהנם, או לא משנה מה, קילו, קילו כנגד קילו. אבל עשית קילו טוב, לא תקבל קילו טוב. תקבל 500 קילו טוב. למה? השם השתבח שמו, נותן בקשיש. על חשבונו נותן. ככה הקדוש ברוך הוא. היא חיכתה לאח שלה שעה אחת לראות מה יעשה לו. התפללה עליו. מה עשתה שמה? ראתה יוטיוב? מה עשתה? עם הפלאפון שלה. מה עשתה? הסתכלה עליו שמה והתפללה תהילים. מזמור לדוד. אמרה שמה שלא היה... היה שמה קרישים. איגואנות. פיראנים. פיראן? איך אומרים את זה? יש שמה... יופי, יופי, משה, רק את השטויות אתה יודע. משה היה 40 שנה בבית סוהר? אולי משה בוזגלו, אתה מתבלבל. לא מכיר את זה, שהיה 40 שנה בבית סוהר, היה? לא יודע, איזה מדרש זה? עוד הפעם מהמקורות החיצוניים שלך, משה? מדרש זה. מה נעשה? בכל מקרה, שב... תראה שהיא, נונו, עכשיו תראה שמרים הייתה כזאת צדקת ונסגרה שבעה ימים. עכשיו בפרשה שלנו, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנעני, שחד יש אחד למטה אבותיו, תשלחו כל נשיא בהם. תראה ששלחה, שלח אותה משה רבנו לרגל את הארץ, תבינו מה אתם. חווילים? לא רואים? מה אתה? ראית מה קרה אל הזאתי? פתחה את הפה שלה על, על, על האח שלה, תראה מה קרה לה, שבעה ימים נסגרה מחוץ למחנה. ואיזה שמות? גדי בן סוסי, ג'מאל בן ג'מאלי, סעתו, מה זה? מדרש אומר, תראה מה השמות שלהם, איזה אנשים הם היו. והיו אנשים ראשי בני ישראל, מה? תראה מה השמות שלהם, יש שמותיהם יפים ודעותיהם יפים. אלה לא השמות שלהם יפים ולא המעשים שלהם יפים. תראה מה קרה. זה, תראה, שפתחו את הפה שלהם. על מה אמרו? ארץ אוכל את יושביה. העם אשר ראינו בתוכה, אנשי מידות. ונהי, בעינינו כחגבים. נהי, ראשי תיבות נצח עוד יסוד. אנחנו היינו התחתונים ביחס אליהם, שהם היו חבד, אנחנו היינו נאי. איזה אנשים גדולים שמה, והקדוש ברוך הוא הסתבך שמו, רצה לתת להם להתעסק במות איוב, שמת באותו היום איש גדול, וריתם הארץ מהי, הטובה עם רע, היפה היא שמנה, האצבע יש בעץ עם עין, הרזה עם שמנה, יש בעץ עם עין, תראו אם יש שמה ארץ טובה, ארץ עוינות ותאומות יוצאים בבקע ובער, ארץ אשר ענה שם אלוקיך בא מרשית שנה עד אחרית שנה, ארץ שהקדוש ברוך הוא מנשב באוויר של אחד לבנת הספיר קוף סמכדל עמוד בית בבא בתרא, שהגמרא אומרת שהאוויר של ארץ ישראל מחכים במסכת כתובות עיני, חכם אחד של ארץ ישראל שווה כמו שתיים של חוץ לארץ. למה האוויר פה עושה אותם חריפים, האוויר נהיה חכם, פה נהיה חכם. אז איזה, במקום שתשמחו איזה ארץ אני מביא אתכם, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ אשר אברהם יצחק ויעקב אמרתי להם קום ויתלך בארץ לאורכה ולרוחבה כי לך ולזרחה אתן כל הארצות האל, במקום תגידו תודה, מה חשבו? על מה חשבו? על הכיסאות שלהם. על מה חשבו? על הציבור? כיסאות. זה מה שחשבו. הם ידעו שכשהם נכנסים לארץ ישראל, מיד מעבירים אותם מתפקידם. הם היו נשיאים רק במדבר. נגמר התפקיד. סוגרים את התיקים. הם חשבו על הציבור? לא. זה נשמע קצת מצלצל מוכר בימים האלה. שלא חושבים טובת הציבור, חושבים על תיקים ותפקידים, וככה זה עובד. מה אפשר? האמת ניתנת לאמר, אי אפשר לזייף אותה. רק מי שאין עין לו ולא יראה מזייף אותה. תיקים ותפקידים ותופרים עניינים ועסקאות, זה מה שהיה כאן. חשבו על עצמם. אמרו, אם אנחנו נכנסים לארץ ישראל, מעביר אותנו מהתפקיד שלנו. אז בוא נגיד שהארץ לא טובה, השאיר אותנו במדבר 40 שנה, נהיה לפחות עוד 40 שנה, מלכים. אתה יודע מה זה להיות נשיא? כל נשיא 42 אלף שקל לחודש, ועוד מקבל גם כן מיצובישי. איזה מיצובישי? מקבל יגואר 2020, ומקבל גם פנטאוס וממילה שמה, מקבל, יש תפקידים, וזה חוץ מהכבוד והבקשישים, זה חוץ מהמעטפות, נקרא לזה ככה. אין, זה, מה זה תפקיד? זה תפקיד של נשיא, אשר נשיא החטא.
אז זה אמרו נשאר 40 שנה אין לנו בעיה במדבר, העיקר שנהיה משהו. על זה הניש אותם הקדוש ברוך הוא, לא רק שלא ייכנסו, וחי אני, אם יראה איש הם נעצים את שמי, אני אראה להם מה זה, אומרת הגמרא למדלת, סוטה את ערכה הלשון שלהם, עד הטבור יצאו ממנה תולעים וימותו, האנשים הוציאה דיבת הארץ בה מגפה, מתו כולם. אחר כך, לא הספיק לנו הפרשה הזאת, שבוע שעבר, מרים פתחה את הפה. הפרשה הזאת, מרגלים פתחו את הפה, פרשה אחרי קורח פותח את הפה. יאללה, יאללה, מה קורח מתחיל להתלונן? ויקומו לפני משה, עמדו לפניו. ואנשים מבני ישראל 50 ו-200 נשיאי עד אקראי מועד אנשי שם, כולם יודעים שם המפורש. לא הלך הביא איזה הספסוף אשר בקרבו התהווה תאווה, לקח את האליטה של ישראל. וקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו להם, רב לכם! אתה אהרון, בוא נעתר צוחקות התמים אתה. והוא אהרון, לא, אבל מה אתם רוצים? אתה רוצה את התפקיד, אהרון, קורח, מה יש לך? אתה תיקח את התפקיד, אני לא צריך את זה. אל תעשה לנו את הפרצוף התמים שלך, אהרון. אתה גם כן בתוך ידך במעל. אומר לו, אבל אני, מה אני עשיתי? מה אתה עשית? עשית. לקחת לך תפקיד רב לכם, מה זה רב לכם? תפקיד רבני אחד לשתיכם. אתה לקחת לך רב, מה הולך פה? כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני, ומדוע תתנסו? על משה כתוב, עניו מכל האיש אשר על פני האדמה. קורח, בעיניך מישהו פני האדמה הוא גאוותן? אדם שהוא כמו אדמה זה גאוותן? אז אתה צריך להיות מתחת לאדמה. ולכן ותפתח האדמה וירדו הם וכל אשר להם חיים שעונה, תהיה מתחת לאדמה בגלל שבעיניך אדמה זה גאוותן. אז אתה תהיה מתחת לאדמה, ירדו הם וכל אשר להם חיים שעונה. מסכן, עד היום שם מערבבים אותו בגיהנם. כמו שהגמרא מביאה על בלועי קורח, עין ג' בבטרה, עם אותו תאי הערבי. נגיע לפרשת קורח, נסביר את זה שבוע הבא. אז אתה תראה מה, פתח את הפה שלו. וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור בוקר, אהרון, אהרון, אולי שתית איזה כוסית, קורח, אולי שתית איזה כוסית בבר, בר מינן, הלכת למסבעה, שתית איזה משהו, אולי משהו זה, מעלה השם כלשהו, מה זה? בוקר, חכה לבוקר, תתפקח, תקבל את הכוסית קפה שלך, אספרסו קצר, הכל יהיה בסדר, קורח. בוא, תתפקח קצת. ויודע אדוני את אשר לו ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו, זאת עשו לכם, קחו מחתות וכו'. רב לכם, בני לוי, די קורח, אתה לא יודע איזה בלגן אתה תביא עליך, על אשתך, על התינוקות, על העוללים, על כל השבט שלך. אמר לו, מספיק כבר, משה, אתה לא מאיים עלינו. אתם הגאוותנים, ואנחנו הצדיקים. תראה בסוף מה קרה, פתחה אדמת הפה ובכל אשר להם חיים שעולה. מכאן אומר המדרש חיים ומוות ביד הלשון, בבא מסכת ערכים תתוו, וכי ללשון יש יד? חיים ומוות בלשון, מה זה ביד? אלא מה יד רוצחת, אף לשון רוצחת. מה יד מלטפת, אף לשון מלטפת. אתה יכול להגיד מילים יפות, יכול לשמח בן אדם עם הלשון שלך, ואתה יכול גם להרוג אותו עם הלשון שלך. גברה אומרת, מלבין פני חברו ברבים, בבא מציאה נונטט כאילו שופך דמים. ולעומת זאת, גדול המלבין שיניים מחברו, כמשקהו כוס חלב, קוף יהודה א' מסכת כתובות. אתה יכול להגיד לו מילה, להרים אותו. וזה חוכמה של אדם בבית. בבקשה תזכרו את זה, בבקשה תזכרו. זה הגדולה של בעל בית אמיתי. אם אני בא למשפחה ואני מתארח אצל משפחה ואני רואה הילדים פורחים, האישה פורחת, ישר כוח לבעל הבית. הוא יודע לתת קומפלימנטים, הוא יודע אם צריך להגיד הערות, הוא לא אומר הערות ליד כולם, הוא לוקח את הילד לצד, הוא מדבר איתו, מסביר לו, אתה ילד טוב, מותק, למה ככה אתה מתנהג? אתה תהיה ילד טוב, אנחנו אחרי זה נשפר אותך. והילדים ככה, הוא יודע לנהל את הבית ולהרים את כולם, כי האבא הוא שמש, אז הוא מאיר את כולם. מהיר על כולם, על כל יושבי הבית, הוא הקברנית של הספינה. אבל יש אבא, או-הו, על היסטר. יודע לתת שפחות, לתת כפות, וכל הזמן מהיר, ופרצופים. מה זה? מה אתה פה? פידל קסטרו? מה זה האימה והפחד והטרור הזה? מה, אני הייתי פעם אצל מישהו בעל כורחי, הייתי צריך להתארח אצלו, אני פחדתי. מה זה? הילד יפיל את המזלג, עשה רצפה חדשה, הילד יפיל את המזלג, כמעט הרג אותו עם העיניים שלו. שילך הרצפה הזאת.
אתה בשביל הרצפה, אתה ככה, אתה חי כמו איזה, מה זה מוזיאון ללובר? מה אתה? אדם צריך להיות בבית שלו, לדעת להנהיג אותם יפה, לא להיות סחבק. תהיה סחבק עם הילדים יעלו עליך, תהיה סחבק עם האישה או תעלה עליך. אלא מאי? שמאל דוחה, ימין מקרבת, סותם הם זין. לכן מישהו חכם, עם הלשון הוא יודע להנהיג את הבית, להנהיג את התלמידים שלו, להנהיג את העובדים שלו. הוא יודע איך לרומם אנשים, לא להשפיל. להשפיל זה קל. בוא לפה תשב, בוא לפה תתפלל, רק אני אראה אותך אם אתה זז מפה, אתה תגמור עכשיו את האוכל. מה זה מה? הוא יגמור את האוכל עכשיו, ואחרי זה הוא יגמור אותך, שהוא יהיה בן 20. אחרי זה כשאתה תהיה זקן לא ירצו לראות אותך. אני מכיר אנשים לא רוצים לראות את ההורים שלהם. אני מכיר אנשים לא רוצים לראות את ההורים שלהם. אני הייתי פעם בלוויה של איזה מישהי שנפטרה, ואמרו לילד, יאללה בן יחיד, תעלה, תעלה, תגיד כמה מילים על אמא שלך, תעלה, לא רצה, עד שכולם הכריחו אותו, לא היה לו ברירה עלה, אמר ברוך השם שהלכה מהעולם, ברומות רשעים רינה, וירד מהזה. מה? הייתה מרביצה לו, הייתה מבזה אותו, הייתה מתעללת בו, מה? יש לי בשוט שלי בחלק ה' ביורד דעה שאלה האם אפשר, אם הבן אדם לא רוצה להגיד קדיש על אמא שלו, התעללה בו, לא רוצה להגיד עליה קדיש, אז הוא לא מסוגל, לא סובל אותה, לא יכל, זה דמות שעשתה לו צלקות בציפור נפשו, הוא לא מסוגל להגיד עליה קדיש. פלפלתי האם חייב או לא חייב, אם חייב לכבד הורים חילוניים או לא, הבאתי בזה עריכות גדולה. גם היה ביה עומר מתפלפל, חלק ח' סימן כ' א' ביורד דעה אם חייב לכבד הורים חילוניים. גם בזה אני נגעתי בחלק א' שלי ביורד דעה בסימן י' ד'. נו, אז אמרתי, worse come to worse, הכי גרוע, תזכיר מישהו שיגיד עליה הקדיש. מעיקר ההלכה, גם זה עוד כתבתי שהוא לא חייב. אבל תראה איזה קושי יש לאנשים בגלל שהם חושבים שהילדים זה הכלבים שלהם. תייחסים לילדים כמו זבל. אז אתה, התעללו בך, לפחות אתה תהיה גיבור חיל להרים את הילדים שלך. אל תוריד, להוריד זה קל, לתת ביקורת זה קל. תרים אנשים, תראה מה קרה פה, שלוש פרשיות, אחד אחרי השני עם הלשון חטאו. מרים חטא עם הלשון, המרגלים חטאו עם הלשון, קורח ועדתו חטאו עם הלשון. תראה איך הפיל אותם, שבר את כולם. ואתה רוצה להיות ככה? במקום שאתה רוצה להפיל את כל הילדים שלך הם וכל אשר להם חיים, שאו לחס ושלום שיהיו שבב נקים? במקום שאתה תרים אותם, תרומם אותם, סיפורי צדיקים, תיתן קומפלימנטים, תן מתנות בצד לכל ילד בלי שאחים שלו ידעו. קח כל ילד לטיול לבד, תשקיע עליהם, תדבר איתם, תשמע אותם. הוא הדין עם האישה, אז אתה מרים אותם, והכל עם הלשון. ואתה יכול לתת הערות, אל תעשי, למה הבאת, למה קנית, אבל אמרתי לך לא לעשות ככה, אבל למה שרפת, אבל למה הדלקת, אבל למה הדוד כבר שעתיים עובד? אז עובד! למה מה קרה? מה תשאיר אחריך? כסף תשאיר אחריך שהילדים יאכלו את זה ויריבו? אז תשאיר פחות 500 שקל. תשאיר פחות בית. אז מה? העיקר לא להיות קפדן. כל הקפדנות הזאת והצמצומים האלה זה מהסטרא אחרא. זה מוכין דה קטנות. מי שהוא מוכין דה גדלות, חב"ד, אז הוא הכל שפע, ברוך השם תן להם, הרסו את הבית. מה אתם יודעים כמה פעמים אני בא לבית, אני רואה קשקושים על הקירות, אני משתגע, אני אומר לו בנימין, מה אתה עושה? הוא לוקח, עושה אומנות. על הקיר. דרך כפרה. אז צובעים. יש צבע, מוצאים את הצבע ואת הזה וצובעים. מה יש בזה? אז זהו, נו. אז ברוך השם שאדם ילמד את זה, כבר מאוחר. אדם ילמד את זה, ירים את כל המשפחה שלו. ירים את כל הסובבים אותו. שיהיה אדם עם שמש בלב ולא עם חושך. מי שרוצה את הכרטיס USB שלנו עם 450 שעות תורה, וכן את הספרים נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל לבחר חריבה להם תורה ומצוות שלמה, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.